ערב טוב. אני גם מצטרפת ככה לתחושה שעלתה מהדברים של הרב מיכאל אברהם, ונעלמתי מול הדמות של שיר, ואני מצדיעה לרבנית מלכה שהייתה תפסה אומץ להיכנס לתוך הדמות, תמיד מרתית ומלחית להיכנס לנבחי אדם. אז ברחתי אל הספרים. אמר רבי קוספדאי, אמר רבי יוחנן, שלושה ספרים נפתחים בראש השנה, אחד של רשעים גמורים ואחד של צדיקים גמורים ואחד של בינוניים. צדיקים גמורים נכתבים ונחתמים לאתר לחיים, רשעים גמורים נכתבים ונחתמים לאתר למיטה, בינוניים תלויים ועומדים מראש השנה ועד יום הכיפורים. זכו נכתבים לחיים, לא זכו נכתבים למיטה. זאת תמונה שאנחנו פוגשים אותה בתוך מסכת ראש השנה, תמונה של ספרייה. יש לקדוש ברוך הוא גם כן ספרייה, לא רק אנחנו חונכים את הספרייה. יש לו ספרייה, ובספרייה הזאת יש שלושה ספרים. והוא לוקח אותם לידיים, כן? ספר אחד של צדיקים, ספר אחד של בינוניים, וספר אחד של רשעים. עכשיו, כמובן שזה מאוד משונה איך בנו לו את הספרייה הזאת, ואיזה ספרים בחרו לו לשים בספרייה שלו. אז יש פה שתי הצעות, אחת של רבי אבין ואחת של רב נחמן בר יצחק, מאיפה למדנו שיש לקדוש ברוך הוא שלושה ספרים. אז מקור אחד זה מהפסוק, ימחו מספר חיים ועם ספר צדיקים אל יכתבו, שזה פסוק מתהילים, זה התפילה של דוד על הנפילה של האויבים שלו. והפסוק האופציונלי זה הפסוק שמשה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, ואם עין מכני נא מספרך אשר כתבת. שכידוע הפשט של הפסוק הזה זה שמשה בעצם מבקש מהקדוש ברוך הוא לא לציין את שמו בתורה, לא באיזה ספר צדיקים או ספר בינוניים או רשעים. מהפסוק הראשון אולי משמע שיש באמת דבר כזה שימחו מספר חיים ועם צדיקים אל יכתבו, אז יש ספר חיים ושבו נכתבים צדיקים, אבל לא כל כך ברור מאיפה צצו פה שאר הספרים. אז הגמרא פה מפרקת את הפסוק הזה למילים, אבל זה לא בטוחה שזה מאוד משכנע. אני רוצה קצת להשלים את התמונה או לנסות לשאוב השראה לרעיון הזה שיש לקדוש ברוך הוא שלושה ספרים ממקורות נוספים בתנ"ך. אז כשבודקים איפה מופיע ספר בתנ"ך באופן כללי, אז יש לנו, קודם כל כמובן יש ספר התורה ויש ספר כריתות שזה גט, ויש ספר המקנה, אם מסתכלים בתנ"ך באופן כללי, אלה מסמכים משפטיים. וחוץ מזה, יש באמת, וזה נורא מעניין, הבאתי פה כמה פסוקים, שהבאתי את הפסוק מאסתר, שאומר, בלילה הוא נדדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות, דברי הימים, והיו נקראים לפני המלך. אז מה זה ספר הזיכרונות הזה? אז המלבים אומר שכל מלך היה כותב את קורות חייו, ואת הדברים, מין יומן כזה, כן, של המלך, שבו הוא מזכיר את הדברים לעצמו, כן, מה בדיוק הוא עבר בחיים שלו, ואת קורות כל המלכים שלפניו וכולי. הגר"א אומר שמבריאת העולם, הכל רשום מבריאת העולם. אנחנו גם יודעים שהוא מביא את ספר הזיכרונות, ואז הוא שואל מה נעשה, כן, מה נעשה יקר וגדולה וכולי. כלומר שיש שם איזשהו קשר בין ספר הזיכרונות הזה לבין סוג של שכר ועונש שהמלך בעצם אמון עליו, איזשהו דין כזה שהוא בעצם צריך ליישם. יש לנו גם בבראשית, זה ספר תולדות אדם, ביום בו אלוקים אדם בדמות אלוקים עשה אותו. ועל זה הגמרא בעבודה זרה במקור 4 אומרת, והא אמר ריש לקיש, מה יכתיב זה ספר תולדות אדם וגומר, וכי ספר היה לו לאדם הראשון, מלמד שהראה לו הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו, דור דור ופרנסיו. כן, אז
זה מעניין שהספר הזה הוא בעצם מאוד מזכיר את הספר של המלך, או של, במקרה הזה של אחשוורוש, אגב. יש לנו את זה גם על דברי הימים, זה ספר דברי הימים למלכי יהודה או למלכי ישראל. כלומר, זה ברור שמלכים החזיקו ספרים. אז בוודאי המלך, מלך מלכי המלכים, מחזיק ספרים, והספרים האלה אצל הקדוש ברוך הוא, אגב, הוא לא צריך לחכות שזה יקרה, הוא יכול לכתוב את הכל מראש. אז הוא הראה לאדם הראשון את כל העתיד לקרות, אבל ברור שהספר הזה היה ספר היסטוריה. זה כנראה המקצוע הראשון בעולם, ההיסטוריה. והפסוק האחרון פה שהבאתי הוא ממלאכי, אז נדברו יראי השם איש את ראהו, ויקשב השם וישמע, ויכתב ספר זיכרון לפניו, ליראי השם ולחושבי שמו. הפסוק הזה הוא נטוע בתוך הקשר, יש שם, ההקשר הוא התלונה של הצדיקים שהם מתלוננים, שהם בעצם מפסידים כי הם הלכו בדרך השם, והם רואים כל הרשעים שלא שילמו את המיסים, שלא נתנו מעשרות וכו', יצאו מרווחים מהמצב, והם לא חשים שום התמות של הקדוש ברוך הוא למצב שלהם, והם מתלוננים על הדבר הזה. הפסוקים קודם אומרים, אמרתם שב עבוד אלוהים, אומה בצע שמרנו משמרתו וכולי. אז הקדוש ברוך הוא, המלאכי אומר, שאז נדברו יראי השם, כשיראי השם יושבים ומדברים על הבעיות שלהם בעקבות זה שהם שמרו את מצוות השם, אז ויקשב השם וישמע ויכתב ספר זיכרון לפניו. כלומר, הקדוש ברוך הוא מתחייב באיזשהו אופן כנראה להיפרע מהרשעים, ובהמשך שם בפסוקים, אז המלאכים מדבר על יום בא בוער כתנור, וזרחה לכם יראי השם, שמש צדקה וכולי. כלומר, הקדוש ברוך הוא מתחייב לאיזה יום דין כזה, שבו בעצם יהיה ברור מי הרשעים ומי הצדיקים. וגם פה בהקשר הזה הספר, הוא הספר, ספר הזיכרון אגב, הוא ספר שמחשב או עורך חשבונאות כזאת של לאורך תקופה, יש אנשים שבסוף יקבלו שכר, יש אנשים שבסוף יקבלו את עונשם. הבאתי פה בהערת שוליים עוד כמה מקורות שהיה אפשר להתייחס אליהם, אולי אני אגיד ככה על קצה המזלג. במשנה באבות, הפסוק הזה ממלאכי נזכר בהקשר של שניים שיושבים ויש ביניהם דברי תורה, שכינה ביניהם, שנאמר, אז נדברו יראי השם, איש אל ראהו, ויקשב השם וישמע, ויכתב ספר זיכרון לפניו, ליראי השם ולחושבי שמו. ואז המשנה אומרת, אין לי אלא שניים, מניין שאפילו אחד שיושב ועוסק בתורה, שהקדוש ברוך הוא קובע לו שכר, שנאמר, יושב בדד וידום, ואפשר לראות שכאילו יש פה תקבולת בין ויכתב ספר זיכרון לבין אפילו על שניים הוא קובע לשכר. זאת אומרת שהספר זיכרון ברור שהוא בעצם איזושהי קביעת שכר. ברות רבה, יש היבט קצת שונה של הדבר הזה, והוא, אנחנו לא נקרא את המדרש, אני אגיד ככה בעל פה שהמדרש מדבר על כמה מקרים שבתורה או בתנ"ך, שבתנ"ך מוזכרים מעשים טובים של אנשים, אבל האנשים עשו אותם ככה בקטנה. זאת אומרת, ראובן למשל, כשהוא מציל את יוסף, אז הוא אומר, מה בצע כי נהרגנו, אבל בואו נשליך אותו אל הבור וכולי, אבל הוא לא עשה הצלה שלמה של יוסף. ובועז נותן לרות חמש שעורים, וכן על זה הדרך. והמדרש אומר, אילו הם היו יודעים שזה ייכתב, הם היו עושים מאמץ הרבה יותר גדול כדי שיהיה כבר כתוב שהם היו מדהימים וצדיקים וכו'. עכשיו, יש פה משהו, כן, בסוף המדרש, המדרש שואל, עכשיו, בסדר, היה תנ"ך, כתבו. עכשיו, מה, מי עכשיו? מי עכשיו כותב? אף אחד לא... אין לנו שום סיבה לעשות מעשים טובים. אז המדרש מסתיים, ועכשיו עושה מי כותבה? אליהו הוא מלך המשיח, והקדוש ברוך הוא חותם על ידיהם. עד ההוא דכתיב, אז נדברו יראי השם, איש אל ראהו, ויקשב השם וישמע, ויכתב ספר זיכרון לפניו, ליראי השם ולחושבי שמו.
כאן יש אולי איזה היבט כזה שמישהו עוקב אחרינו, וזה אמור ללוות אותנו. אני חושבת שיר דיברה על זה, נכון, הזכרת איזה השם הולך איתי. אז יש פה איזו תודעה מאוד מאוד עמוקה שהספר זיכרון הזה הוא נכתב כל הזמן, זאת אומרת, וזה אמור לדרבן אותנו, להודד אותנו, לעשות מעשים טובים. אני חושבת שהיום כשיש גוגל, בהרגשה זה מאוד, מאוד נוכח, כאילו זה משהו שבעיניי מאוד הנחיח את הרעיון של ההשגחה, שאתה מושגח, אתה כותב משהו בגוגל, ואחר כך הוא מציע לך אלפי דברים שקשורים למשהו שכתבת, וכאילו אתה אומר, אימאלה, מישהו עוקב אחריי. התודעה הזאת היא התודעה הזאת של הספר זיכרון, כאילו הכל, הכל נכתב, הכל נספר, הכל נמדד, הכל, אין דבר שנסתר, וזה הספר, ספרי זיכרונות האלה, שהקדוש ברוך הוא מוציא אותם מהספרייה. וזה מתקרב. חשבתי שהדימוי הזה, או המטאפורה הזאת, היא של הקדוש ברוך הוא ככה יושב ומוציא את שלושת הספרים, היא קצת קשה, היא קשה, קודם כל, בגלל הכפוף הזה שמלכה אמרה, והיא קשה, אני חושבת, לפחות לי הייתה קשה, גם בגלל הקטגוריות המאוד מאוד ברורות האלה. יש רשעים, יש צדיקים, אין בן אדם. יש. לאיזה ספר נכנס? ורציתי לעשות איזשהו טיול קצת במקורות, ואולי להרחיב פה את הנקודה הזאת. אז אני חושבת שיש איזושהי זהות במקורות בין אדם לבין ספר. והדבר הזה הוא ישר והפוך, ואני רוצה רגע להציג צד אחד של זה, של הדבר הזה. אז יש לכם במקור 6 ואחר כך כמה מקורות, שבהם ספר, אולי בעיקר ספר תורה, הוא מואנש, הוא מתייחסים אליו כמו אל בן אנוש. מקור 6, אמר אבונה, תשעה ואהרון מצטרפים. כן, אם יש תשעה אנשים בבית הכנסת, ואין מניין. אבל יש ארון קודש, יש בו ספרי תורה, אז זה מצטרף, אפשר, זה מצטרף למניין, הספר, כן? אז אמר לי רב נחמן, אז שואל רב נחמן, וארון גברא הוא, מה ארון? ארון זה בן אדם? אז טוב, דוחים את הדבר הזה, אז אולי 9 שנראים כ-10 וכו'. אבל ברור שבאהבה אמינה, או במחשבה הראשונה, הספר הוא מצטרף למניין, הספר הוא עוד מישהו פה נוכח בחדר, זה, יש לו משמעות בנוכחות שלו. בשולחן ערוך יש הלכה, הבאתי אותה ככה שולחן ערוך משנה ברורה, יש לזה גם היבטים הלכתיים, למשל לגבי ספר תורה שיש, הוא מוחזק שקוראים בו. אז אם מדובר בספר תורה של יחיד, ואז יש גם ספר תורה של הציבור, אז יש חובה לא למעט מכבודו של הספר של יחיד ולכבד אותו. שהרעיון הזה של לכבד ספר תורה, כן, לעשות התחשבנות כזאת, כי הספר גם צריך לכבד אותו. אני חושבת שאנחנו עושים את זה היום הרבה, אני יודעת, מתחשבנים על הנרות, כשמדליקים נרות, איזה נר להדליק קודם וכולי. התחושה הזאת שכאילו יש איזה ממשות, אבל בספר תורה זה מאוד מאוד בולה, גם הקבורה של ספר תורה היא קבורה של אדם, וגם יש כמה מימרות כאלה של המחזיק ספר תורה ערום, נקבר ערום, אבל הרעיון של ערום, זאת אומרת, אנחנו הרי מלבישים ספר תורה, יש משהו מאוד מאוד חזק בקישור הזה שבין ספר תורה לבין אדם. ואולי הדבר הכי מרתק בעיניי זה איזושהי תופעה שמתרחשת עם מהפכת הדפוס. שהרעיון הזה של יחס לספר כאדם הופך או מחלחל גם בתוך בית המדרש. כי כמובן מי שלומד מה רואה את המקום המאוד משמעותי שיש בעיקר במסכת סנהדרין, זה מאוד מאוד בולט. יש למורה, למלמד, יש מעמד מאוד מאוד משמעותי, ואסור להורות הלכה בפני רבו וכולי, יש נגזרות מזה הרבה הלכות. ואנחנו רואים הרשד"ן, זה היה הראשון שכתב על זה, אבל הוא מצוטט אחר כך בהמון מקומות. והוא מאוד התקבל להלכה. הרשד"ם זה רבי שמואל דנדינה, שהוא חי בסלוניקי,
ביוון במאה ה-16, ממש תחילת המאה ה-16, ממש אחרי מהפכת הדפוס. והוא, אפשר לראות את הדברים שלו דרך במקור 10, דרך הדברי יציב, נורמי קלויזנבורג, שהוא כותב ככה, ואורחות חיים הלכות תלמוד תורה, סימן כף א', וכולי, מיום שגלו אבותינו וחרב בית מקדשנו ונשתבשו הארצות ונתמעטו התורות והלבבות, אין לנו עוד לומר מורה רבך כמורה שמיים, וכל הדינים הראויים לעשות תלמיד לרב מתבטלו, כי הגמרות והפירושים והחידושים והחיבורים הם המורים. מה קורה? מה? מתרחשת מהפכה מאוד מאוד משמעותית בעולם של לימוד תורה. במקום לכבד את המורה, צריך, או יש לנו, מי שהחליף את המורה זה בעצם הספרים. ובעצם המורה הוא הופך להיות מיותר, כי אפשר ללמוד ישירות מהספרים. ולכן מי שצריך לכבד אותו זה הספרים, אין לנו יותר רבנים. הוא אומר, לכך היו רגילים שבעירם יחזיק התלמיד מדרש ולא אמרינן בעיה, כל המורה הלכה לפני רבו. כלומר, ההלכה של המורה הלכה לפני רבו נעלמה בעצם מהאופק. ואגב, זה סוג ההתלבטות שקיים היום, אני יודעת, במכללות להוראה, למשל, איך להכשיר מורים. כי באמת, הידע הוא נוכח בכל מקום. זאת אומרת, מורה עומד לפעמים בכיתה, והילד בכיתה מגגל את מה שהוא אומר, ומאיר לו שהוא אומר דברים לא נכונים ולא מדויקים. אז המורה הוא כבר לא המקור לידע. המורה הופך להיות רק איזשהו מטווח, או ממיין, וכו'. ובאמת יש עיסוק מאוד מאוד משמעותי בשאלה בעצם מה התפקיד של המורה, ותוסיפו לזה את ההנחה המאוד מאוד פשוטה וברורה, שבעוד כמה שנים גם כל הידע שהמורה מנחיל עכשיו לא יהיה רלוונטי, כי יהיה צרכים אחרים לגמרי, ויהיה ידע חדש וכו' וכו'. והתפקיד של המורה בעצם כבר לא, הוא כבר לא מחלת הידע. אז זה משהו שכבר חוו אותו עם מהפכת הדפוס, והוא רק מתעצם, או אנחנו חווים אותו בתקופה האחרונה יותר. כמובן שהמקורות האלה, כן, הבאתי פה שלושה מקורות שעוסקים בדבר הזה, הם גם נוגעות בשאלה מאוד מאוד עמוקה בכלל של סמכות. הנושא של הסמכות, כי אם בעבר הסמכות או המחשבה הייתה שהסמכות של הרב, אולי נובעת מאיזושהי השראה, מאיזושהי רוח הקודש שיש לו וכולי, אז מתברר מהמקורות האלה שבעצם המקור העמוק ביותר הוא הידע, ואז כל אחד יכול להגיע לרמה בעצם של ידע שהוא מספיק כדי לפסוק הלכה, כדי לנהוג כפי שהוא רוצה לנהוג, ובאיזשהו מקום זה מטשטש או את אולי המחשבה שלחכמים יש כוח לא רק להנחיל את הידע להורות הלכה, אלא גם ממש לחוקק, לתקן תקנות. אני חושבת בציבור החרדי למשל, עד היום יש יותר מעמד לרבנים גם בהקשר הזה. זאת אומרת, הם יכולים להגיד, מי שמחזיק סמארטפון הוא פסול לעדות, וזה עובד להם. אצלנו המעמד של החכמים מתשטש, ונשאר בעצם באיזשהו מקום, נשארו גופי הידע, והנגישות של הציבור על גופי הידע מאוד מאוד מאפשרת, מאוד מאוד פתחת, יש לזה כמובן המון המון היבטים, ואני חושבת שזה מצביע על איזושהי תנודה של מטוטלת בין החכם לבין התורה, כן, מי, בעצם מי מחזיק את מקור הסמכות, את הזכות לעמוד ולהגיד, אני אומר את דבר השם, אני מביא את דבר השם, והמטוטלת הזאת נתתה באיזשהו שלב לכיוון של הספרים שהחליפו בעצם באיזשהו מקום את האדם. אם נסתכל על מקור 12 ו-13, אז שם יש גם את הדימוי ההפוך. האדם כספר. כן, צריך, אנחנו תכף נסתכל במקורות האלה, אבל אני אגיד שבתקופת התלמוד, אז יש לנו הרבה פעמים בגמרא שהמוראים פונים אל אדם ואומרים לו, תני, כלומר, שני, כן, תשנה לנו. וזה מאוד מאוד ברור שבתקופה הזאת הרי לא היו ספרים, והכל גם נאמר בעל-פה, היה אסור לכתוב. אז היה עומד אדם, ככה אני מדמיינת, בפינת בית המדרש, והוא היה ספרייה.
עכשיו, היה צריך לשמוע מה המקורות התנאיים אומרים ולדון בזה, אז היו אומרים לו שני גבוהי השונה, ואז היו מתחילים דיון בבית המדרש על המקור הזה, ובעצם האדם שימש כספר. אגב, המינוס הכי גדול שהיה יכול להיות לתנא כזה, שהיה שונה את ההלכות בבית המדרש, זה שהוא יבין משהו במקורות האלה, כי אם הוא היה מבין, היה סיכון שמה הוא יתקן את המקורות האלה לפי הבנתו, ואז הוא לא ישנה אותם בדיוק כמו שרבותיו שנו אותם, ולכן התפקיד שלו היה להיות סתום, כלומר, סתום לא במובן של טיפש, אלא מקור סתום במובן של זקוק לבאור, ומשם בעצם הכוח ניתן לחכמים לפרש אותו, אבל האדם ממש היה, ממש מבחינה היסטורית, שימש כספר לגמרי, והדימוי הזה חוזר על עצמו, אפשר לראות נגיד במשנה באבות, אלישע בן אבויה אומר, הלומד ילד למה הוא דומה? לדיו כתובה על נייר חדש. והלומד זקן למה הוא דומה? לדיו כתובה על נייר מחוק, כן? הדימוי הזה שגם אדם נכתב, כלומר, הידע נצרב על, ממש על גוף האדם, האדם כספר, ממש נוכח פה במקור הזה, במקור 13, רבי שמעון בן אלעזר אומר, העומד על המת בשעת יציאת נשמה חייב לקרוע, הלמה זה דומה לספר תורה שנשרפה. כלומר, שוב, יש פה הדימוי הזה שהאדם הוא כמו ספר תורה. אם היה לנו קודם הפוך, ספר תורה יכול לשמש כאדם, אז אדם הוא בעצם ספר תורה, והיציאת הנשמה שלו זה כמו שריפה. עכשיו, כמובן שאפשר להרחיב את הנקודה הזאת של מה זה אדם כספר, מה המשמעות של זה. אז אולי אני אזרוק רק כיוון בסיסי. הרעיון שהאדם הוא טקסט, אז אפשר, כן, אם אנחנו הולכים לתחום ההרמנויטיקה, אז המשמעות של זה היא שכל מפגש אנושי הוא מפגש בין, מפגש פרשני. כלומר, כן, אני שומע או מאזין לאדם שעומד מולי, ואני אוטומטית גם מפרש אותו, זה סוג של גם לימוד, אני פוגש, זאת חוויה, החוות יאיר נשאל לגבי ילד בין השירים כזה, שאבא שלו התלבט מה, אם למצוא לו מורה טוב יותר, או לממן חבורה שלמה שתלמד איתו. והחוות יאיר אומר שם, זה מאוד מאוד חשוב, המפגש עם ילדים אחרים הוא מאוד מאוד משמעותי, זה היכרות מעמיקה, זה מודלים, זה עוד זירות התגוששות, והדבר הזה הוא ברור, הוא מאוד מוכיח, ואני חושבת שהרעיון של אדם כספר מאוד מאוד ממחיש את הדבר הזה. עכשיו, זה קצת, אני חושבת, ההתמודדות בסופו של דבר בין אדם לבין ספר, כן, שאנחנו שומעים אותה גם מהמקורות על, המקורות על של רב שמואל דימודינה, כלומר, שהיום בעצם הספרים הם מחליפים בני האדם, אבל גם להפך, הרעיון שאיף אין לאדם תחליף. אני שנים טוענת שלקרוא ספר של בן אדם זה לא כמו להכיר אותו וללמוד ממנו את תורתו. בסוף יש משהו חסר בספר. אז זאת התמודדות, זאת שאלה, מה מתי? ואני חושבת שבמידה מסוימת, זאת קצת ההתמודדות בין תורה שבכתב לתורה שבעל פה. כי תורה שבכתב היא כתב, היא ספר, והתורה שבעל פה היא אדם. היא המסורת, היא המנהגים, היא מה שאתם רואים בבית וכו'. והיה מעניין להביא פה את המקור ה-14, האחד קפץ פה. אמר רבי אלעזר, תורה רוב בכתב ומיעוט על פה, שנאמר, אכתוב לו רובי תורתי, כמו זר נחשבו. ורבי יוחנן אמר, רוב על פה ומיעוט בכתב שנאמר כי על פי הדברים האלה. עכשיו, הסוגיה הזאת היא בגיטין, אפשר ללמוד אותה הרבה זמן, אבל יש בה משהו מרתק, כי בעצם גם רבי אלעזר וגם רבי יוחנן מתווכחים, כן, חולקים בשאלה, מה יותר, תורה שבכתב או תורה שבעל פה? עכשיו, זה משונה, כי אפשר לספור, אגב, זה מאוד ברור, כאילו שהתורה שבעל פה היא הרבה יותר, אז בכלל לא, העמדה של רוב בכתב ומיעוט על פה היא מאוד מאוד משונה, העמדה של רבי אלעזר.
אבל מה שאני רוצה לקחת מכאן, כי בעיניי זאת ממש סוגיה שמלבנת את היחס בין תורה שמכתב, תורה שבעל פה, או כתב ועל פה, כן, ספר ואדם באיזשהו אופן, שהפסוק שמביא רבי אלעזר, שנאמר, כן, הראיה שלו, שנאמר, אכתוב לו רובי תורתי, כמו זר נחשב הוא, הוא פסוק מאוד מאוד מעניין. קודם כל, כמובן שהוא מתאר את הזרות של משהו שנכתב. כן, כל מה שנכתב הופך להיות זר. הראיה שתוספות שם מפרשים ואומרים שזה כמו מה שקרה לתנ"ך, כן, מרגע שהוא נכתב, בעצם הוא גם תורגם, הוא הפך ידיים זרות ממשמשות בו, וכל אחד יכול לקרוא בו. לעומת זאת, מה שעובר בעל פה, יש בו איזו רמה של סוד. אי אפשר באמת, הוא לא שולח ברחובות וכל אחד יכול למשמש בו ולעשות בו כיו שלו. אבל אפשר גם להגיד על הזרות הזאת משהו אחר. יש משהו בספר שאין בו את הנשמה, אין בו את הטון, אין את הצליל האנושי, את המנגינה, הכל פתוח, אתה קורא את זה ואתה יכול להעמיס על זה כל מיני משמעויות. ואפילו הכתב הוא גם זר למי שכתב אותו, כי באיזשהו אופן, ברגע שהוא יוצא מתחת ידו, כל אחד ממשמש בזה וקורא את זה באיכשהו, באיזשהו אופן, כן, מה שמדברים עליו, התופעה של מות המחבר, כאילו, אפשר להתעלם ממי שכתב, כן, קורצווייל ואגנון, אז קורצווייל, לא בטוח שכל מה שקורצווייל כתב על אגנון, אגנון באמת חשב אותו, אבל זה יצא מידיו של אגנון, ומעכשיו, מה שקורצווייל רואה בזה, זה גם מה שלומדים בשיעור ספרות בסוף. בכלל לא מעניין מה. אין לנו כאילו נגישות אל האדם שמאחורי הספר. ובספר לעומת זאת, יש אולי דווקא בגלל שהוא טקסט, הוא כתוב, אז הוא גם אולי מאוד מאוד מדויק, אז אפשר לעשות פה דברים שאי אפשר לעשות עם בן אדם. זה נגיד ללמוד חסרות ויתרות, לדקדק בכל מילה וכל עוד, למה האות הזאת, למה לא האות הזאת וכו'. כי זה נכתב. אז יש שם איזה מימד, אני חושבת, בספר שהוא מימד של דין, של הדיוק הזה, שאתה יכול כאילו לחזור ולבחון ממש עד פרטי פרטים, משהו שאתה לא יכול לעשות עם בן אדם. עם בן אדם אתה מקשיב למוזיקה, אתה מקשיב למשהו שהוא עמוק בפנים. ומעניין היחס הזה אצלנו בסוגיה בין לקחת ספר ואדם ולתרגם אדם לספר, התהליך הזה, שהוא ברור שהוא מביא אותנו לדין. אבל אני רוצה, לפני שאני ככה אחזור לשלושה ספרים, מקור 15, מסכת צמחות, אחד רשעים ואחד צדיקים נכתבים בפני עצמם, שנאמר, אם אנחנו מספר חיים ועם צדיקים אל תכתבו, כן? זה בעצם אותו רעיון שיש אצלנו בגמרא בראש השנה. אבל רבי אומר, שני ספרים הם, אחד של צדיקים ואחד של רשעים. שימו לב שלא היה פה בינוניים, נכון? שנאמר, דין היתיב וספרים פתיחו. ויש אומרים ספר אחד, שנאמר זה ספר תולדות אדם. כלומר, כשפותחים מסכת צמחות, אז מתברר שיש עוד שתי אופציות. לא בהכרח שיש שלושה ספרים, יכול להיות שיש שניים, יכול להיות שיש אחד. אני חשבתי שהרעיון הזה, כן, אם התחלתי בזה שהקטגוריות האלה מאוד מאוד קשות, הייתי שמחה ללכת עם הספר האחד הזה. אני חושבת שהיום אנחנו במקום שהוא קצת יותר מורכב. אני רוצה להגיד את זה דרך הדברים של הצלח הצלח, שזה נודע ביהודה, וחזקאל לנדו, מפרש את הסוגיה בראש השנה, הוא מתייחס לשלושה ספרים נפתחים, והוא כותב ככה, נראה לעניות דעתי לתרץ, לפי שהקדוש ברוך הוא רב חסד וחפץ חסד הוא, ורוצה לדון כל אחד באופן נאות לו יותר להצדיקו. והנה הרשעים, לרוב רשעם כבר הורגלו ברשע את אישים פועלי עוון, באופן שכבר ההרגל אצלם נעשה אצלם טבע, ובעבירות שהורגלו בו בכל יום, כמו ליצנות ושקרים ורכילות וכדומה, הם המוסיפים בכל שעה ובכל רגע. הן מצד עצמם כי כבר התמכרו לעשות הרע, אין אלוהים לנגד עינם. ורשעים יצר הרע שופטם, ומושל בם כאוות נפשו. והן מצד חבריהם כי מתחברו יחדיו אישים פועלי אוון, וכל אחד מדיח ומסית את חברו לשחוק וקלות ראש ומרגילים לערווה.
באופן שקרוב לוודאי שבכל רגע מוסיפים פשעים ועוונות וחטאים, והצדיקים להיפוך. מצווה גורמת מצווה, ובכל רגע ורגע מוסיפים אהבת השם, כי הטלף המצפה לאור, כן יקבו לאור השם, ונר מצווה, מתי תבוא לידם ויקיימו, באופן שכל רגע מוסיפים מצוות ומעשים טובים, ומחשבות קדושות אשר הקדוש ברוך הוא מצרפם למעשה. עכשיו אני חושבת שמה שהצלח אומר, זה שהאדם כותב את הספר שלו כל הזמן. זה לא שהקדוש ברוך הוא כותב, אבל יש איזושהי התגלגלות. אתה מתחיל עם דבר טוב, זה מושך אותך להיות דבר חיובי וכו'. אבל מה שאני רוצה להגיד דווקא לאור הדברים של הצלח, זה שהיום אנחנו בדור שאין נשמות קטגוריאליות כאלה. אנשים הם לא רשעים או צדיקים. שורש הנשמה שלנו הוא אחר, הוא מורכב יותר. אני בסוכות, אני חושבת, היום הדגש הוא יותר לא על הלולב או הדס או אתרוג, אלא על העגל הזה. ואני חושבת שאנשים היום, אולי דווקא לאור הספר האחד הזה של מסכת צמחות, אני אגיד שכל אחד כותב את הספר שלו, והספר הוא ספר מורכב. הוא ספר תולדות אדם, הוא אדם, כן, בסוף. ויש בו עוונות, ויש בו איסורים, ויש בו פורענות, ויש בו מעשים טובים, ויש בו תנודות כאלה, שלווה, שכר, עונש. אז האדם הוא הספר, אבל הוא גם המספר של הסיפור הזה. יום הדין או ראש השנה הוא ההזדמנות לשבת ככה עם עצמנו, באמצעות הנוכחות של הקדוש ברוך הוא, ולקרוא בספר הזה. לקרוא בספר הזה, איך מלכה אמרה, תכתבו את שני הצדדים וכולי. אני חושבת שזה המשמעות של הספר האחד, שאומר במסכת צמחות, היא כתובה פנים ואחור, כן? יש לו שני צדדים. וזה, הדבר הזה הוא נוכח שם מאוד. ולתרגם את החיים שלנו לספר, אני חושבת שזאת משימה מאוד מאוד משמעותית, כי בסוף אנחנו צריכים להבין מה הסיפור. מה הסיפור? ומאליו יקרא, וחותם יד כל אדם בו. תודה.